שלום וברוכים הבאים. אז קיבלתם את מכשיר הטיימדוקס לייט החדש שלכם. במדריך המהיר הזה אנחנו נעבור שלב אחר שלב על כל מה שצריך לעשות כדי להפעיל אותו ולהיות מוכנים להפיק את דוח הנוכחות הראשון. זה הולך להיות פשוט ומהיר. כן, בכמה דקות הקרובות נלווה אתכם לאורך כל המסע הראשוני הזה. מהרגע שבו פותחים את הקופסה, דרך ההתקנה ועד לרגע שבו כל הנתונים החשובים האלה על שעות עבודה הופכים לדוח מסודר ומוכן. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז קדימה, מתחילים עם השלב הראשון, הכי בסיסי שיש, ההתקנה הפיזית של שעון הנוכחות. טוב, אז בתוך הקופסה אתם תמצאו כל מה שצריך. שימו לב מה יש לנו כאן. את שעון הנוכחות עצמו כמובן, את ספק הכוח שלו, את פלטת ההרכבה לקיר, וכמובן את כונן ה-USB הקטן והחשוב הזה. הוא הולך להיות המפתח שלנו בשלב של הורדת הנתונים, אז שמרו אותו קרוב. אוקיי, בואו נצלול רגע להתקנה, זה באמת פשוט. קודם כל מוצאים מיקום נוח, ליד סק החשמל. אחר כך לוקחים את הפלטה, מצמידים לקיר ומסמנים את 4 החורים. קודחים איפה שסימנו, מכניסים את הדיבלים ומבריגים את הפלטה חזק לקיר. עכשיו, מחברים את כבל החשמל לשעון, ובשלב האחרון והכי כיפי, פשוט מחליקים את המכשיר על הפלטה מלמעלה למטה, עד ששומעים קליק קטן והוא נעול במקום. זהו, הוא על הקיר. וזהו, החלק הפיזי לגמרי מאחורינו. כל מה שנשאר זה לחבר את ספק הכוח לשקע בקיר, והשעון שלכם מתעורר לחיים פעיל ומוכן לשלב הבא. יופי, השעון מותקן. עכשיו, בואו נכניס קצת חיים למערכת. הגיע הזמן לרשום את העובד הראשון. זה בעצם השלב שבו המערכת מתחילה לעבוד בשבילנו. הוספת עובד חדש לוקחת פחות מדקה. פשוט לוחצים על כפתור MOK כדי להיכנס לתפריט הראשי, משם עם החצים, מנווטים לעובדים ובוחרים עובד חדש. המערכת תבקש מכם להזין את מספר הזהות של העובד ולאשר, ואז מגיע החלק החכם. בוחרים טביעת אצבע, והעובד פשוט צריך להניח את האצבע על החיישן 3 פעמים. 1, 2, 3. וזהו, ובפנים רשום במערכת. קל. מעולה. אחרי שכל העובדים רשומים, השימוש היומיומי בשעון הופך להיות, אתם יודעים, הדבר הכי פשוט ומהיר שיש. וזה באמת כל הסיפור. לא צריך לזכור סיסמאות, לא צריך לחפש כרטיסים. בכל פעם שעובד מגיע בבוקר או יוצא בסוף היום, כל מה שצריך לעשות זה להניח לרגע את האצבע על החיישן. המערכת מזהה אותו מיד ורושמת את השעה המדויקת. פשוט וגאוני. שאלה מצוינת, נכון? כל ההחתמות האלה, איפה הן נשמרות? והתשובה לשאלה הזאת בעצם מסבירה את כל אופן הפעולה הייחודי של מכשיר הלייט. אז ככה, וזה ההבדל המרכזי שחשוב להבין במכשיר הלייט. הוא לא מחובר לאינטרנט. כל נתוני הכניסה והיציאה, כל ההחתמות, נשמרות באופן מאובטח ישירות על הזיכרון הפנימי של השעון עצמו. זאת הסיבה שאיסוף הנתונים עם הדיסק און קי בסוף החודש הוא שלב כל כך קריטי וחשוב בתהליך. וכאן אנחנו מגיעים לשלב המרכזי של סוף החודש. הרגע שבו אוספים את כל נתוני הנוכחות שהצטברו לאורך השבועות האחרונים, והופכים אותם למידע שאפשר ממש לעבוד איתו. יפה. אז אחרי חודש שלם של החתמות מדויקות, הגיע הרגע להפוך את כל המידע הגולמי הזה לדוח מסודר. אז בסוף החודש תהליך הורדת הנתונים הוא ממש קליל. לוקחים כל דיסק און קי, מחברים אותו ליציאה שנמצאת בצד המכשיר, לוחצים על M או OK כדי להיכנס לתפריט, מנווטים לאפשרות שנקראת זיכרון USB, ובוחרים באפשרות הורדת רשומות נוכחות. השעון ישאל אתכם לאיזה חודש אתם רוצים להוריד את הנתונים, בוחרים את החודש, וזהו. בתוך שניות כל המידע עובר לקובץ מסודר על הדיסק און קי. אוקיי, הגענו לשלב האחרון, והאמת היא שהוא גם הכי מספק. בואו ניקח את קובץ הנתונים הזה שיש לנו עכשיו על הדיסק און קי, ונהפוך אותו לדוח מקצועי, יפה, כזה שאפשר לעבוד איתו. אז הפעולה האחרונה היא ממש פשוטה. לוקחים את הקובץ מהדיסק און קי, מתחברים לחשבון באתר טיימדוקס, ופשוט מעלים את הקובץ למערכת. זה הכל. המערכת תעשה את כל העבודה הקשה. זה כל הקסם. ברגע שהקובץ עולה, מערכת טיימדוקס לוקחת את כל המספרים הגולמיים האלה והופכת אותם לדוחות PDF מקצועיים, לקבצי אקסל שאפשר לערוך ולעבוד איתם, ולסיכום ברור ונהיר של שעות העבודה. הכל מסודר, מדויק ומוכן להעברה ישירה לרואי החשבון. וזה בעצם מסביר למה עשינו את כל זה. הדיוק הזה, המעבר לניהול נוכחות בלי טעויות, בלי עיגולי פינות, יכול להתבטא בחיסכון אמיתי. אנחנו מדברים על אחוזים משמעותיים מהוצאות השכר, וזה קורה בכל חודש מחדש. זאת שאלה שבהחלט שווה לחשוב עליה, כי בסופו של דבר היעילות והחיסכון שהמערכת הזו מביאה לעסק פשוט משאירים יותר משאבים פנויים, יותר זמן ויותר כסף שאפשר להשקיע במה שבאמת חשוב, בצמיחה של העסק.